אורי, כי את, אני מניחה, אומרת, דחפו חזק מדי. כלומר, איפה החסרונות של הפעילות של הוועדים האלה? אפשר להגיד שהייתה תרומה לצורך כל הזכויות הסוציאליות האלה, אבל אני בספק אם ארגון העובדים הם הגורם העיקרי שהוביל אותם. היה לזה כמובן תרומה גם לדמוקרטיזציה בעולם המערבי ולזכויות הצבעה שקיבלו פועלים, כמובן לסגשוג כלכלי ולצמיחה, להגדלה של פריון העבודה, לא במקרה זה לזכויות שקיימות בעיקר בעולם המערבי המפותח יותר וקיימות פחות בעולם העני יותר. אבל בוא נדבר נגיד לדוגמה על משהו שקורה עכשיו, כי בשיח התיאורטי ברור שזה חשוב וברור שזה גם חסרונות, אבל אני מסתכלת למשל על עסקת החבילה במשק ועל שכר המינימום ועל הוויכוח האם צריך להעלות אותו או לא צריך להעלות אותו ואולי בכלל לא צריך שהוא יתקיים. מה אתם אומרים על זה? לא, אני אומרת, אנחנו נמצאים בעולם חדש, עולם עבודה שהשתנה לחלוטין, ואנחנו עדיין ממשיכים לדבר עליו בשפה של ארגון עובדים מהמאה ה-19. אנחנו בעולם שבו יש יותר משרות פנויות, מאי פעם יש שיא של משרות פנויות במשק, ויש מחסור בעובדים כמעט בכל תחום. זאת אומרת, שכר המינימום הוא הפך להיות כבר כמעט לא רלוונטי בהרבה מאוד תחומים, כי משלמים יותר ממנו בגלל שחסרים עובדים. כן, אבל את יודעת, אנחנו מספיק סקנים בשביל לזכור שהדברים משתנים. את יודעת, יש איזה מטוטלת. אנחנו כל הזמן עוברים ממצב של ביקוש ובעצם הרבה מאוד משרות, למצב גם של אבטלה שגואה, ורק לפני שנתיים התחילה פה הקורונה, למי שככה אולי שכח. זה פה אגב הקורונה. ולכן... לא, אבל השאלה היא, במצב כזה של אבטלה, איך אתה יוצא ממנו? האם אתה יוצא ממנו בעזרת חיזוק ארגון העובדים, או בעזרת חיזוק הכלכלה החופשית, הפתיחה של המשק לתחרות, ההגדלה של הפריון, ואני אענה שמן הסתם הדרכים האחרונות, זאת אומרת, אנחנו ראינו משנות ה-80 והאילך בישראל, שככל שהייתה ירידה בכוח של ארגוני העובדים, ראינו עלייה ברמת החיים, עלייה בסגשוג הכלכלי, עלייה ברווחה, בתוצר וכל הדברים האלה. אני חושבת שזה לא קרה במקרה, זאת אומרת, היה קשר בין שני הדברים האלה, כי אחיזת החנק שהייתה, נגיד, להסתדרות על המשק הישראלי, באמת מנעה ממנו להתקדם ולהתפטר. אז ריקי, כמי שמייצגת את צידם של האזרחים שאינם פועלים, אפשר לומר, מילות סיכום שלך בתגובה לדברים האלה? כן, אני אגיד רק שארגוני עובדים, הם מגנים על עובדים, אבל הם מגנים על עובדים, על חלק מאוד קטן של העובדים, על חשבונם של עובדים אחרים. אם נסתכל על הדמוגרפיה של העובדים המאורגנים היום, בניגוד לעבר, זה בעיקר עובדים שהם יותר משכילים, יותר עמידים, מעמד בינוני גבוה, שעובדים במגזר הציבורי, זה רוב העובדים המאורגנים בישראל היום. העובדים החלשים יותר דווקא לא מיוצגים שם, ואז אפשר לראות בוא נגיד ארגוני עובדים בישראל, בעיקר ההסתדרות, שהיא הארגון הכי גדול, הם עובדים בשביל העובדים החזקים יותר. הם עובדים בשביל עובדי חברת החשמל ועובדי הנמלים ועובדים שמרוויחים שכר מאוד גבוה עם תנאים מאוד טובים, ולא עוברים בהכרח לעובדים למחורות בחנויות או לעובדים שבאמת חלשים באמת.